אני עוזב עכשיו את חאן יונס ברגשות מעורבים. מצד אחד שמחה גדולה, אנחנו כבר לא בתקופה של פוגרומים ששחטו, אנסו והתעללו בנו ללא תגובה. ברוך השם החרבנו להם שטח עצום, הרגנו בהם עשרות אלפים של עמלקים. מצד שני עוד לא הגענו להיות צבא מוסרי, וזאת המלחמה האמיתית של עם ישראל. כל השאר הסתדר אחר כך בקלות. מוסרי זה להבין שכל ערבי הוא חפץ חשוד. אולי הוא טוב, אולי הוא פצצה, אבל הוא חשוד. מוסרי זה להוציא להורג את כל המחבלים אחרי שחוקרים אותם. מוסרי זה לכבוש וליישב את כל חלקי ארץ ישראל, וכל מקום שנשאיר בו כן צרעות יתנקם בנו במוקדם ובמאוחר. ההבנה הזאת היא מצילת חיים. חייבים להבין את זה בשכל לפני שהאויב יסביר לנו את זה עם דם חס וחלילה. בהצלחה לכולנו, לכל עם ישראל, במערכה הגדולה והחשובה הזאת. כיתה יקרה, 4x פלוס 6 שווה 8. מישהו פה יכול להגיד לי מה ה-x? מישהו? נו!